לילה טוב לכם, אני שמחה שהצטרפתם אליי לחדשות הלילה. מיד נסכם את כל הדברים המעניינים שקרו היום, אבל קודם זה. החלטת הנהלת קרן קיימת לישראל מהיום לרכוש קרקעות פרטיות גם ביהודה ושומרון עוררה כצפוי את הדובים מרבצם. שר הביטחון גנץ אמר שזהו מהלך שנוי במחלוקת ושיש לחכות לאחר הבחירות. יאיר גולן כינה את הקרן הקיימת לישראל הקרן לסיפוח מיליוני פלסטינים, אגב כשהוא יודע שזה שקר. ניצן הורוביץ והתנועה הרפורמית הודיעו שיאבקו בהחלטה, ונדמה לי שהמשותף לכולם זו התחושה הפנימית שלהם שיהודה ושומרון, נחלת אבותינו, עוד מאברהם, יצחק ויעקב, בשכם, בחברון ובאלוני ממרא, אינם באמת שלנו. הם שטח שכבשנו כקלגסים, ואנחנו, עם ישראל ששב לארצו, לא משחררים את חבלי ארץ האבות, אלא חבורה של קולוניאליסטים. האמת שבעמדה כזאת באמת קשה לסמוח בבניין הארץ, אבל תנו לי לומר לכם משהו. בעוד המושג מתחילת הציונות, גאולת קרקעות, הפך אצלנו למילה שכבר ממש לא פוליטיקלי קורקט לומר, הפלסטינים עושים בפועל גאולת קרקעות ממש כמו אצלנו פעם. ביהודה ושומרון הם מכשירים אדמות חקלאיות בנקודות מפתח וכבישים נסללים דרך כספים זרים מאירופה, ובתוככי ישראל הקטנה, בעזרת כסף ערבי עזתי, הם רוכשים קרקעות בעמק ישראל, למשל מחקלאים שמתקשים לשמור על אדמותיהם. למה הם מתקשים לשמור על אדמותיהם? כמובן, אחרי פעולות טרור חקלאי. אז לא נעים לכם לקנות קרקעות ליהודים בלבד, ואתם מרגישים שמדינת ישראל הגיעה אל המנוחה והנחלה? תדעו שהערבים ממשיכים בדיוק באותה נקודה שהפסקתם. בפעולות גרילה הם נלחמים על עוד דונם ועוד עז, ואם אתם רוצים לוותר על זה, ויתרתם על המלחמה הציונית שהתחילה לפני יותר מ-120 שנים, והיא עוד לא נגמרה. ועכשיו, לשאר חדשות היום. קבינט הקורונה התכנס היום כדי לדון בהקלות. בתום דיון סוער לא הוחלט דבר בנושא פתיחת המסחר. הדיון נדחה למחר, אנחנו נדבר על זה בהמשך. בנוסף, הקבינט אישר את מדד הרמזור המעודכן שלפיו יוכלו הערים המוגדרות כתומות בהירות, עוד הגדרה משונה, לחדש את הלימודים מיום שלישי הקרוב. בין היישובים שיפתחו את הלימודים, גוש עציון, מעלה אדומים, רמת גן ונהריה, באילת הודיעו שלא יספיקו להיערך לפתיחת הלימודים עד יום שלישי ויפתחו רק ברביעי. אגב, אם יהיה שלג ביום רביעי, מן הסתם חלק מהמקומות יסגרו שוב את שערי בתי הספר, הילדים המסכנים שלנו. החלטה נוספת שהתקבלה בקבינט הקורונה היא פתיחת השמיים במתווה מצומצם. עד 2,000 איש יוכלו לעבור בנתב"ג ביום. מי ידאג לכך שלא נכניס לכאן מוטציות חדשות? נרחיב על זה בהמשך. האם אנחנו לקראת סגר רביעי בפורים? פרופסור נחמן אש אמר היום שהם מאוד מוטרדים מחג הפורים, והוסיף, אנו שוקלים אולי עוצר לילה, אולי סגר, וזאת כדי למנוע את מה שחווינו באופן טראומטי בשנה שעברה. הסכמה בממשלה להגבלות בחג, אך עדיין לא יודעים, לא יודעים באיזה היקף. בשורות טובות בכללית. הודיעו היום שמתוך סך מבוטחי הכללית שקיבלו את חיסון פייזר, נרשמה ירידה של 94% בשיעורי ההדבקה, ירידה של 92% בשיעור המחלות הקשות, זאת בהשוואה למספר שווה של מבוטחים שלא התחסנו, וזה בהחלט משמח, החיסון עובד. ראש הממשלה נתניהו אמר היום שאיתמר בן גביר לא יהיה בממשלה, אבל הוא יהיה חלק מהקואליציה במסגרת ההסכם שהוא חתם עם הציונות הדתית. זאת בעקבות הסכם העודפים שנחתם בין הליכוד לרשימת הציונות הדתית בראשות חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ'. ולסיום, מזג האוויר בימים הקרובים יחזור אלינו מזג האוויר החורפי עם גשמים וסופות רעמים ברחבי הארץ. ביום רביעי צפוי שלג בערי הצפון והמרכז ובגוש עציון. נכון חיכיתם שיהיה שלג בגוש עציון? אז זה יגיע. בכבאות והצלה קיימו היום הערכת מצב לקראת ירידת השלג בירושלים. להערכתם השלג ירד כ-24 שעות ויערמו כ-15 סנטימטרים של הדבר הלבן והיפה והחגיגי הזה. זהו, עד כאן המבזק, ועכשיו נאמר לילה טוב לישחר זלמנוביץ', כתב הפוליטי של רדיו קול ברמה. שלום, ערב טוב. לילה טוב, ברוך הבא. בוא ניקח כמה דברים שקרו היום בתחום הפוליטי. קודם כל, סקירה של מה שהיה בקבינט קורונה.
רגוע וענייני זה לא היה. לא, רגוע וענייני זה לא היה, וזה כבר לא הפעם הראשונה. בעצם בני גנץ כבר הגיע מוכן, מה שנקרא, לישיבת הממשלה, הפך מיד בהתחלה את הישיבה לישיבת צעקות, כשנתניהו בעצם אומר, אני הגעתי לפה כדי לקבל החלטות ענייניות, והוא אומר לבני גנץ, אל תדחוק אותי כדי לפתוח מהר את המשק. אנחנו זוכרים מה היה פעם קודמת כשאמרו לנו, תפתחו, תפתחו, תפתחו. אני לוקח בסופו של דבר אחריות. אני ראש ממשלה, בוא נעשה את זה לאט לאט. בני גנץ לוקח את השיחה למקום של ההדלפות, על מה שהיה בקבינט האחרון. אז נתניהו אישים אותו שהוא יהיה לו דם על הידיים של הישראלים שחולים בקורונה, ואחר כך גם חלילה מתים. והוא משים את נתניהו, אומר לו, אתה הדלפת את המצגת הביטחונית בצוק איתן, אתה ממשיך להדליף מישיבת הממשלה, אתה אל תלמד אותי מה זה. אז רגע, בא לי לעשות איזשהו סדר. א', האשמה במישהו עם דם על הידיים, בעיניי זאת האשמה מאוד מאוד חמורה. נכון. לא משנה אם עושים את זה לנתניהו או לגנץ, אני תמיד רוצה להאמין שהכוונות טובות וכל אחד רואה את הדברים אחרת. להגיד דם על הידיים זה כמו להגיד לבן אדם רוצח. כן. גם כשאומרים את זה על נתניהו, בעיניי זה בעייתי, וגם כשאומרים את זה על גנץ. אני לא מזלזל לא בבני גנץ, וכמובן לא בראש הממשלה נתניהו. אני חושב ששניהם רוצים לקבל החלטות ענייניות ודואגים לבריאות הציבור בסופו של דבר, רק הם רואים את זה קצת אחרת. נתניהו מסתכל על זה בצורה קצת יותר זהירה, הוא מפחד מכניסת וריאנט הברית. לא, כי יש כאלה שאומרים שגנץ מוכן בשביל שהוא יגיע חזק יותר לבחירות. שיהיו קורבנות. גנץ היה רמטכ"ל, הוא שר ביטחון, הוא יודע מה זה ביטחון של מדינת ישראל, ובטח ביטחון של אזרחים. הוא לוקח סיכונים, אבל הוא לוקח סיכונים, הוא גם לקח סיכונים כשהוא שלח חיילים לקרב. הוא לקח סיכונים. הוא גם לקח סיכונים שהוא לא היה צריך לקחת. נזכר רגע בדברים שהוא אמר אז על חיילי גולני. נכון, את צודקת. שהוא אמר שהוא סיכן אותם במודע כדי לבדוק כמה פעמים שאין אזרחים. את צודקת, אבל אני חושב, לא, אני אגיד לך, שוב, גנץ מביא לקבינט עמדה הפוכה ממשרד הבריאות. זה אין ספק. משרד הבריאות יש לו מקצוענים, אבל הוא מגובה עם פרופסורים. זאת אומרת, כאילו, יש להם עמדה הפוכה לכך שיאפשר את פתיחת המשק. אגב, הוא אומר גם דברים סותרים בתוך הקבינט. לדוגמה, הוא אומר צריכים לפתוח את המשק מיד ולפתוח כמה שיותר דברים. מצד שני אומר, אני רוצה להמשיך את הסגר עד אחרי חג הפורים, כי אני לא יודע מה יהיה בפורים, ובפורים צריך להיות סגר. זאת אומרת, כאילו, אז גם הוא מודה שאי אפשר עכשיו לפתוח ולצריך כן ללכת עם הגבלות. זה משהו שהוא לא הסביר איך הוא חושב לעשות את זה. זה משהו שהוא מוזר. וצריך לומר עוד דבר, אחרי כל הטענות על קבינט פוליטי, יש את נחמן אש שמוביל את העניין המקצועי בתוך משרד הבריאות, וזה מה שהוא אומר. כן, אגב, עוד נושא מעניין. האם מאפשרים להביא דעה אחרת ממשרד הבריאות, דעה מקצועית, לתוך קבינט הקורונה? כן. כשהיה מדובר בנושא אחר, נושא אחר שהשר לביטחון פנים אמיר אוחנה רצה להביא עמדה הפוכה מהיועץ המשפטי לממשלה, אז מנדלבליט אמר לו, אסור להביא דעה הפוכה ממני, אז היה אז בלגן שלם. עכשיו כשבני גנץ רצה להציג מצגת הפוכה ממשרד הבריאות, בהתחלה גם לא אפשרו לו, אחר כך היועץ המשפטי לממשלה כן אישר לו להוכיח עמדה הפוכה ממשרד הבריאות, מה שהוא לא אפשר לשר אמיר אוחנה, זה משהו אחד. בסופו של דבר, הקבינט לא מקבל להכרעות הפעם ומתכוננים לקבינט נוסף מחר. משהו כן שקיבלו החלטה, זה בנוגע לנדבג שנמצא סגור הרבה זמן, מקבלים החלטה לאפשר את פתיחת. אז איך, אמרתי במבזק, 2,000 איש ייכנסו ביום. 2,000 איש ייכנסו. איך מוודאים שעד שאנחנו הצלחנו להוריד פה את התחלואה וחיסנו את עצמנו וכולי, שלא נביא מוטציות שהחיסונים אפילו לא עובדים? כן, אז קודם כל צריך להגיד שלכאורה המחלימים והמתחסנים יוכלו להיכנס בלי בידוד. כל מי שחוזר מחול ייאלץ להיכנס בכפייה למלונית בידוד למשך שבועיים, אם הוא לא מתחסן או מחלים עם תעודה שהוא לא חולה קורונה, הוא יוכל להיכנס לארץ. אבל נתניהו מציע היום לבחון אפשרות של מאסר למי שלא ירצה. אם מי שרוצה לחזור, אני חושב שבהתחלה צריך להגיד פשוט מאוד, מי שרוצה לחזור לישראל, שייכנס למלונית בידוד למשך שבועיים, אתה לא רוצה, תחכה בחוצה שיפתחו את השמיים. אבל 2,000 איש אפשר להכניס, 2,000 איש ביום, זה המון אנשים. נכון, הכל עובר דרך ועדת החריגים שלמיטב הבנתי אמורה עכשיו לעבור, עכשיו זה נמצא אצל השר ארדן, אחרי שזה עבר מהשר יובל שטייניץ, למיטב הבנתי עכשיו זה יעבור למשרד התחבורה, ושם יש להם צוות יותר רחב שיעבור ממש על כל הבקשות. אני יודע שיש כבר אלפי בקשות שממתינות, זאת אומרת, חלק מהמקרים כבר מוכרות למשרדי הממשלה השונים שמטפלים בנושא הזה, מחלימים ומבודדים פשוט יהיה יותר קל לשחרר אותם ולהכניס אותם לישראל, האחרים אולי קצת יידרדרו בהמשך לרשימה ויכנסו למלונית בידוד, מטעם המדינה כמובן, ישירות מהמטוס למלונית בידוד. בסוף הקבינט יש גם עימות בין נתניהו למנדלבליט, לדעתי עימות מאוד צודק. בעצם נתניהו אומר למנדלבליט, תכין את התקנות. מנדלבליט אומר לו שכדי להפחיל את המהלך, תכין חלופות לתקנות. לא, כדי להכין את התקנות האלו, צריכים פשוט להכין את התקנות המשפטיות. מנדלבליט אומר לו, צריך להעביר חקיקה ראשית כדי שיאפשרו את הדבר הזה. אומר לו,
אלון נתניהו, תכין את התקנות האלו. אז הוא אומר לו, אני לא יכול תוך יממה. נתניהו אומר לו, תקשיב, אתה פקיד, אני אחראי עליך, אני אומר לך, תכין עד מחר תוך חומר, אז תכין תוך חומר, אתה פקיד פה, אני נותן את ההוראות, אתה מבצע. תבצע את ההוראות שאני נותן לך, כן. תפסיק לעשות מה שבא לך, כמו שאתה יכול להכין לצהל ולשבק ולמוסד, או לכל שאר גופי הממשלתיים, תוך יממה, את כל החוות דעת המשפטיות, אני ביקשתי לך, אל תעשה לי פרצופים, כן. תכין את הבקשות שאני מבקש לך. מעניין מאוד לראות איך הם מתנהלים בתוך ישיבת ממשלה, שהיא לא קשורה למה שיש ביניהם, אבל יש כל כך הרבה ביניהם, זה סתם מעניין להסתכל על זה מהצד. יש, יש, מה שנקרא, רואים שיש ביניהם משהו, ונתניהו משהו רואה... קטנצ'יק, לא, לא, קטן, לא, לא בולט כזה, לא, רק קרב צעקות כזה בין השניים. לפני השטח, כן. רק, רק מי שחד עין בולט, שם לב. זה, זה בולט, גם, זה בולט אגב גם מול גנץ. אנחנו רואים שככל שהמצב הפוליטי של נתניהו מול גנץ הולך ומדרדר, אתה יודעת, כך שהולכים לבחירות, ואנחנו לא יכולים להתעלם מזה, זה הפיל שנמצא בחדר, ובסופו של דבר הוא בולט ונמצא על השולחן, ושני הצדדים כביכול מגיעים, כולם חדורי מטרה לקרב משותף בין השניים, הם רוצים להרוויח, בסופו של דבר שניהם נמצאים במערכת בחירות, ושניהם רוצים להשיג גם דברים פוליטיים, וזה גם מוכח בכך שיש הדלפות, כל אחד ככל שיותר נוח לו. זאת אומרת, בפעם הקודמת היו צריכים לשמוע הדלפות שעברו לתקשורת בחוץ לא ברורה, הפעם גם נתניהו וגם בני גנץ מעבירים את הדקות הראשונות שלהם של קבינט הקורונה באופן מסודר לתקשורת. אגב, השמה שדיברת עליה בתחילת הדברים של גנץ, שבאמצע צוק איתן, הוא האשים את נתניהו שבאמצע צוק הוא איתן... הוא היה אז רמטכ"ל. כן, שיצאה מצגת משם, הרי נתניהו טוען שזה מישהו אחר לגמרי. בסדר, גם נתניהו גם לא אישר את העובדה... שזה באמת. נתניהו גם לא אישר את העובדה שהוא הדליף את ההקלטות האחרונות לתקשורת. זאת אומרת, הוא מסתמך על דבר. אני חושבת שאודי סגל אמר בפירוש שהוא לא קיבל את זה מנתניהו. אודי סגל, נכון, אודי סגל פרסם את זה את ההקלטות. בסדר, אנחנו מדברים על דברים תיאורטיים בכלל. הוא פרסם את ההקלטות כמו שהוא לא קיבל את זה. כן, הוא לא אישר את הדבר הזה. אוקיי, בוא נדבר על מה שנתניהו אומר היום, על איתמר בן גביר, זה עשה איזה שערה בקוס תה בימין. האם בן גביר יקבל תפקיד או לא יקבל תפקיד? נתניהו עושה סדר. אז תראי, קודם כל ברור לכולם שראש הממשלה נתניהו עמל והצליח להביא לאיחוד הזה בין סמוטריץ' לבן גביר. בזבזנו מספיק קולות לימין, אמר ראש הממשלה, והגיע הזמן שתתאחדו, והוא הצליח להביא לאיחוד הזה. עכשיו, נתניהו נלחם מול הסתה שיש מהשמאל על האיחוד הזה עם בן גביר, אותם אנשים שכמובן רוצים לעשות ממשלה עם היבה יזבק, עם בן גביר אסור. נתניהו רואה שזה פוגע לו במנדטים לפי הסקרים הפנימיים שלו, זה עושה לו קצת נזק שהוא מאוד מאוד צמוד אליו. הוא אומר, היום בן גביר לא יהיה בממשלה. מנסה להתנער ממנו מצד אחד, ומצד שני להשאיר אותו קרוב תראי, אליו. קודם כל, אליו. אני אגיד ככה, אף מועמד בבחירות לא לוקחים את מה שהוא מבטיח רציני, ובטח לא נתניהו שהוכיח בבחירות האחרונות שזה מגיע לעניינים של הבטחות הקואליציוניות, הוא לא עמד בזה. עכשיו, כשהוא אומר, בן גביר לא יהיה בממשלה שלי, הוא לא אומר שהוא לא יהיה בקואליציה שלו. זאת אומרת, אם בן גביר לא יהיה הכל ה-61, אולי הוא יהיה 62, 63, תלוי כמה באמת גוש הימין יביא בבחירות, הוא ייתן לו יושב ראש ועדת חוקה, חוק ומשפט, הוא ייתן לו משהו אחר, אולי הוא יהיה חבר בוועדה למינוי שופטים, או כל משהו אחר, מה שהוא ירצה, לא יהיה שר בממשלה. אני מבין שגם בן גביר לא דורש את זה, כי הוא מבין את הסיטואציה שבו הוא נמצא. הוא כן עושה בימים האחרונים מסע לתיאור שמו, הוא מתראיין ואומר, אני לא ממשיך דרכו של הרב כהנא, אבל זה המצב כרגע. אגב, מעניין לראות שבתוך הליכוד גם יש כמה דעות שונים. זאת אומרת, כאילו, אנחנו רואים את מירי רגב, את יובל שטייניץ וכולי שמתנערים מבן גביר, ודווקא את מאי גולן וחבר הכנסת ניסן ואטורי, שנמצאים בסירייה השלישית, אומרים שבן גביר כן מתאים לקואליציה ביחד כן, איתם, אבל זה, ש... אני, זה מה שנקרא, נשאר כבר לאחרי הבחירות. כן, זה באמת לא כל כך מעניין מה בדיוק כל אחד מרגיש כלפי בן גביר. יותר מעניין שתהיה קואליציה של 61 מבחינת נתניהו. בוא נדבר על מה שקורה בגוש רלב, רק לא ביבי. כרגע אימותים פנים גושיים, שר, לפיד, בנט שנמצא על התפר. כן, אז קודם כל שר ולפיד, שר מוציא אתמול קמפיין חדש, שהוא מציב את עצמו באמצע, במרכז השלט, ומימינו יש את בנט, ומשמאלו יש את יאיר לפיד, ולמה זה מצחיק? כי יאיר לפיד עשה סרטון הפוך, הוא עמד באמצע, ומימינו עמד בנט, ומצידו לפיד. ובנט עוד לא עשה סרטון שהוא עומד באמצע, ומהצדדים שלו. לא, אבל בנט לא עומד, בנט עומד באמצע, זאת אומרת, בנט יכול לבחור בין נתניהו, לבין ממשלה של לפיד ושר. ואת זה הוא עוד לא החליט, והוא מסרב להחליט. ואגב, זה שווה לו כרגע גם ערב הבחירות, זאת אומרת, מבחינת האנשים שאומרים, אנחנו לא נותנים יד לחרמות, וגם מוצאי הבחירות, אחרי הבחירות, יהיה לו יותר קל להסביר למה הוא נכנס לממשלה עם ביבי, או לחילופין לדרוש במסע ומתן הקואליציוני יותר תיקים, או משהו כזה.
מה שסטאר מנסה כרגע לעשות לבנט, ואנחנו רואים שסטאר כביכול ממקד מאוד חזק את הקמפיין שלו מול בנט, שאמור אולי אפילו להיות שותף. הם כמעט אפילו אולי דיברו על אפשרות של איחוד בין השניים, אז למה הוא דווקא מנסה לדחוף אותו? כי זה אותם קולות. כי עוד יותר מזה, כי אם בנט יגיע למצב שהוא מגיע יום אחרי הבחירות עם 11, בין 11 ל-15 מנדטים, הוא יוכל לדרוש רוטציה. הוא יוכל לדרוש רוטציה. יתרה מזאת, הוא יוכל לדרוש רוטציה. סער רוצה את בנט, אבל רוצה אותו חלש. הוא רוצה שהוא יהיה 25 מנדטים, ושבנט יהיה 10, 7 מנדטים, ואז לא יהיה לו את הכוח לדרוש לזה. אבל בסוף גם סער לא יהיה 25 מנדטים, כי מה שאנחנו רואים, שבעצם המפלגה הגדולה והחזקה ביותר שתהיה בגוש הזה, זה יהיה יאיר לפיד. נכון, ולכן יאיר לפיד אומר מה שנקרא, הוא ניצב בשקט בצד, הוא צוחק מהמריבות האלו, והוא נהנה מהקולות שזורמים אליו ככה בשקט בשקט. אוקיי, שחר זלמנוביץ', הכתב הפרלמנטרי של רדיו קול ברמה, תודה רבה. תודה רבה ולילה מאוד. טוב. אנחנו עכשיו להפסקה קצרה לפרסומות, מיד חוזרים. שבנו ומצטרפים אלינו שניים, בני ציפר, עורך מוסף תרבות וספרות הארץ, לילה טוב לך. לילה טוב. ולילה טוב לאיש העסקים וחבר הכנסת לשעבר איתן כבל. שלום, שלום, ערב טוב. לילה טוב, זה נורא מאוחר כבר. בואו נדבר על העניין הראשון. משרד הבריאות דורש לחייב מורים ונהגים להתחסן. נתניהו רוצה לבחון מאסר למי שמסרב להתפנות למלונית. איך אתם רואים את זה? אנחנו באמת מצד אחד במלחמה, שצריך להתנהג בה כמו במלחמה ועם סנקציות. מצד שני, קצת בעייתי, לא, איתן? נכון, זה בעייתי מאוד, אבל יחד עם זאת, צריך להתחיל לבחון בצורה רצינית את הדברים האלה. לא רק לתת גזרים לאלה שמתחסנים, אלא לבחון את האפשרות איך גם מטפלים באלה שמסרבים להתחסן. תראי, אני יכול לתת לך דוגמה, יש לי שתי בנות עדיין במערכת הלימודים היסודית, ויש בי התלבטות מאוד מאוד גדולה אם אני אדרש לשלוח אותן לבית הספר, כשאני לא יודע בדיוק האם כל המורים בבית הספר שלהן התחסנו, ומה המשמעות שעלולה להיות חס וחלילה כלפי בנותיי, לא רק כלפי, בוודאי כלפי כל חבריה וחברותיהם נכון, לכיתה. נכון, ובעיקר שאנחנו רואים שהתחלואה הופכת, בעצם מגיעה לצעירים יותר ויותר. מצד נכון, אחד, מצד נכון. שני יש עוד הרבה מחלות, יש שפעת, יש כל מיני מחלות שאנחנו הולכים ולא ספק, יודעים מי ידביק אותנו. הכל נכון, יחד עם זאת, היינו שמחים שזו הייתה רק שפעת. הייתי מוכן לחזור שנתיים, או שנה, שנתיים לאחור, כל אחד ואחד מאיתנו היה מוכן לחזור, ולחשוב שיש לו כאן שפעת. זו לא שפעת. למעלה מ-5,000 איש מתו במדינת ישראל, העולם כולו כמרקחה. זה לא איזו גחמה נקודתית של מנהיג כזה או אחר, אם אני אוהב אותו או לא אוהב אותו פוליטית, זה לא רלוונטי מנקודת המבט שלי. אם אני רוצה שהוא ימשיך לכהן או אינני רוצה, זה איננו רלוונטי מנקודת המבט שלי, וההתייחסות כאן צריכה להיות ממוקדת ועניינית. בני ציפר, אתה רואה שבעצם הדיון הזה, איתן אומר בצדק, זה לא עניין פוליטי, זה עניין בריאותי עולמי, אבל אנחנו רואים את הקבינט מתקוטט, צעקות, האשמות פוליטיות, כנראה מישהו שם לא מבין פה, משהו. יש פה, מצד אחד כמובן אי אפשר להאשים אותי שאני לא בעד נתניהו, אני בעד נתניהו, כל מה שהוא אומר אני משתחווה ומקבל, אבל אסור לא, אגב, אני חושב, הוא יודע שאסור לא להיכנס לפינה הזאת שבו הוא יחליט על איזושהי חקיקה דרקונית, ואחר כך יבוא היועץ המשפטי ויגיד שלא, ובית המשפט, ובגץ יגיד שלא, ואז יכניס אותו למין מאבק מיותר, עוד מאבק מיותר על כל המאבקים שיש לו. אני חושב שמה שצריך זה לחץ חברתי, כלומר, אנשים שנמצאים במגע עם ילדים, שמקבלים קהל, חייבים לחייב אותם, כלומר צריך לחייב אותם בחיסון, ואז על ידי הלחץ החברתי הזה, אנשים התחסנו פשוט מתוך אינטרס להישאר, או למשל אנשים שנכנסים לקניון, או נכנסים לאיזשהו מקום, יחויבו בחיסונים. כן, ועם כל זה שאפשר יהיה לזייף, אז בכל זאת משהו יזוז.
בואו תראו איש ציבור שממש כל כך לוקח אחריות, זה הולך ומדרדר איתו, אבל הנה, חבר הכנסת אלי אבידר. זאת תעודת כבוד לכנסת ישראל, שמתוך 120 חברי כנסת יהיה אחד שאומר שהוא לא מתחסן. אנחנו פה לא צפון קוריאה. אלי אבידר, אתה מכחיש קורונה? לא, אני לא מכחיש קורונה. אתה... למה אתה מתנגד לחיסון? אתה חוזר על סיסמאות של הליכוד. אוקיי, לבן אדם לא מתאים להתחסן, הוא היה יכול לא להתחסן ולא להגיד את זה, אבל הוא בוחר לעשות בזה גם יחסי ציבור, לא? איתן. בוודאי, אני מאוד מתפלא על חבר הכנסת אלי אבידר. הוא לקח והתלהב מהקטע הזה שלו לא להתחסן, הוא הלך עם זה רחוק מאוד מאוד, אבל לצערי הוא לא רק היחיד, מי שעוקב, לא רק מדובר בשוליים חברתיים, יש תופעה לצערי של אנשים שחלקם מוכרים ומוגדרים כסלבים, כל אחד בתחומו, ויש לזה גל הדף מאוד קשה, מאוד לא נעים. אני לעתים קורא דברים שנכתבים על ידי אנשים שהם בקדמת הבמה החברתית, כפי שאנחנו נוהגים לומר, ופשוט זה לא יאמן. הם לא מבינים עד כמה הם פוגעים באנשים שהם מקפידים על הכללים ועושים ככל אשר... זה עולה לנו בחיי האדם, אני כל כך מסכימה איתך. מתים מזה, נכון, מתים נכון. מזה אני למען... אני ממש שנייה השם, לפני התוכנית מתים. לצערי התבשרתי שאבא של חברה שלי נפטר בלי מחלות רקע, ממש בין החיסון הראשון לשני, התלבט, לקח לו זמן עד שהוא החליט, זה באמת מתים מזה, זה פשוט... אני, תראי, אנחנו... מתקרבים לחג הפסח, ואת יודעת, אחד המשפטים החזקים, כי אין בית אשר אין שם מת, ולצערי, ממש, אני אומר לך, אין כמעט שבוע שבסביבה הקרובה מאוד או הרחוקה, אין מישהו שאני מכיר יודע שהלך לעולמו בטרם עת, עקב קורונה. כן, לא עלינו, באמת זה מגפה מטורפת. בואו תראו דברים שאומר היום שר החינוך יואב גלנט. מגיעים הם תקופות מסוכנות, וצריך לשים את זה על השולחן. זה נכון שיש לנו חיסון, אבל אסור בגלל העניין הזה להתרווח על הכיסאות. צריך להיות ערניים, ואני מקבל את זה. מצד שני, יש הרבה מאוד סקטורים, כמו מערכת החינוך, שהם סקטורים מבוקרים. מערכת החינוך היא גוף מבוקר, גוף אחראי, התלמידים רוצים ללמוד, ההורים שלהם רוצים ללמוד, המורים רוצים, ולכן שומרים על מרחק ועל מסיכות ועל היגיינה ועל עברור, והתוצאה זה שאין הדבקות במערכת החינוך. במערכת החינוך נוצרות אולי 5%, אולי 10% מכלל ההדבקות של התלמידים. 90% מהם נדבקו בבית. אוקיי, בני, אנחנו גם ראינו שאין הדבקות בחדרי כושר, אין הדבקות בקניונים, כל אחד אומר שאצלו אין הדבקות, זה קיים רק במקום אחר. כן, ברור, אני חושב, כן, קודם כל אין הדבקות כי הרבה זמן באמת לא למדו בכלל, והתלמידים היו בזום, אז ברור שעכשיו, אם לוקחים את הסטטיסטיקה, אז אין הדבקות, חוכמה גדולה. אבל המחלה הזאת מאופיינת בזה שאנחנו לא יודעים מה הצעד הבא, אז ברור שיש יכולות להיות הדבקות, גם אם אנחנו חושבים שעכשיו אין הדבקות, אז מחר יכולות כן להיות. הדבר היחיד זה חיסון, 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 ואם יהיה חיסון גם לילדים, שזה דבר שגם מתקרב לצעירים עד גיל 16, אז בכלל שמחה גדולה. אמן ואמן. כן, איתן רוצה להוסיף על זה עוד משהו? נעבור לדבר האחרון? לא. אוקיי, אז הדבר האחרון, כן. הדבר האחרון שרציתי להתייחס אליו, זה הציטוטים שהיו בחדשות 12 ובמקומות אחרים, כאילו בעולם יש ביקורת על זה שישראל מחזיקה חיסונים של מודרנה, ובגללנו אין לעולם חיסונים, בסופו של דבר גילינו שבסוף זה לא שום ביקורת, פשוט כתבו שם שבישראל, בעוד בישראל יש חיסונים, הרבה מאוד חיסונים שאנחנו כמובן נשתמש בהם, בעולם עדיין מחפשים את זה. אז בסופו של דבר זה לא ביקורת, גם הסטרייפ שלנו עכשיו הוא לא נכון, כלומר זה היה פייק ניוז שנועד להכפיש אותנו. איתן, רואים את זה הרבה. בוודאי שיש,
בוודאי שיש מי שינסה לעשות קמפיין שלילי מול מדינת ישראל בכל הנוגע לשימוש בחיסונים. במקרה הזה עניי עירך קודמים בצורה מפורשת, ועדיין יש מיליונים בתוך החברה במדינת ישראל שטרם התחסנו עם חיסון ראשון ובוודאי בחיסון שני. הדאגה הראשית היא קודם כל דאגה לאזרחי מדינת ישראל, ואין ספק שבעניין הזה צריך להסיר את הכובע בפני העבודה שעשה ראש הממשלה. אמרתי, יש לי עליו הרבה מילים לא טובות, אבל בעניין הזה צריך להסיר בפניו את הכובע, ולכן כל התקפה שיכולה לבוא מבחוץ אין לה מקום. בני. כן, פייק ניוז כמו כל פייק ניוז, אין בזה שחר, אבל כן זה איזשהו, כן יש בזה משהו במובן הזה שמקנאים בישראל ומחפשים כל דרך להגיד שהנה זה, איך זה יכול להיות שכל כך טוב? כן, אבל מה שמתברר זה שהם אפילו לא אמרו את זה, זה רק אצלנו כל כך מחפשים איך לבקר ביקורת פנימית, שאפילו מאמירה סתמית הצליחו לעשות ביקורת, כן. כן. לצערנו הביקורת גם בעולם הרבה פעמים מתברר שהיא באה מיהודים שמלשינים לגויים על דברים שקורים בישראל, ואז זה חוזר אלינו כבומרנג וזה הכל מין משחק בתוכנו. כן, האמת בסוגריים, לא נעים להגיד, אבל עיתונך, עיתון הארץ, הוא אחד מהשגרירים בעניין הזה. טוב, המוסף הזה שאני עורך הוא מוסף כמו מכל הדברים. המוסף שלך זה רק רוח וגובה. בני ציפר, איתן קאבל, תודה גדולה שהייתם איתנו, שיהיה לכם לילה מצוין ובשורות טובות וחודש טוב. לילה טוב. תודה גם לכם. אנחנו לפרסומות, מיד חוזרים. שבנו ואנחנו עכשיו עם הפינה שלנו, שאל את המומחה, והמומחה שלנו הלילה הוא ארז צדוק, פרשננו הכלכלי. לילה טוב לך. לילה טוב. והנה, אתם יודעים ברמז קטן מה הנושא שלנו, וזה הביטקוין, אותו מטבע מסתורי שהולך ומאמיר בשיא של כמעט 50,000 דולר, והשאלה שלנו זה, האם את המיליון או שניים שיש לי פנויים במקרה בכיס, כדאי להשקיע בביטקוין? לא השקעת אותם כבר, שרה? אני נורא מתלבטת, ובאמת הכסף נוזל לי מהכיסים כל הזמן, אני לא מצליחה להשתלט עליו. כן, אז תראי, קודם כל בואי נגיד לטובת המאזינים שלא יודעים מה זה הביטקוין בכמה מילים פשוטות. הביטקוין הוא מטבע שאין מאחוריו אף מדינה ואף בנק מרכזי, אלא יש מאחוריו בעצם מערכת ממוחשבת. שהיא זו שמתפעלת אותו, כן. הכמות שלו מוגבלת, ולכן כשאנשים רוצים לקנות אותו, המחיר עולה. הבעיה עם הביטקוין היא שאין לאף אחד מושג מה צריך להיות השווי שלו. Mm-hmm. לפני חודש, חודש ומשהו, הוא היה 20,000 דולר, היום הוא נושק ל-50,000 דולר. רק תסביר לי מה זה אומר שהוא נושק ל-50,000 דולר? זאת אומרת שהשווי שלו הוא כמעט 50,000 דולר, הוא היום היה במסחר. של ביטקוין אחד. ביטקוין אחד, מטבע אחד, כרגע שווה 48,800, הוא נשק ל-50,000 דולר היום, אבל אף אחד לא יודע להסביר האם המחיר שלו צריך להאמיר לנגיד 70,000 דולר, או לצנוח ל-5,000 דולר. זאת אומרת, אין לו בעצם מחיר. עכשיו, מה שהקפיץ את המחיר לאחרונה, כן. זה מנכ"ל טסלה, שאלון מאסק, שאמר שהוא השתמש במטבע הזה לטובת רכישת רכבי טסלה. זאת אומרת, אי אפשר לקנות רכבים של טסלה עם הביטקוין. רגע, אז פתחת לנו סוגריים חשובים. גם זה סיפור בפני עצמו. הסיפור של טסלה, שגם א', הכניסה לארץ, ב', אילון מאסק, הטיפוס המעניין הזה, שאולי שווה להשקיע עבורו עוד פינה ששאל את המומחה. הוא מאוד מעניין. כדאי לך גם לקנות רכב, אבל זה ממש בעודף שיש לך ככה ביום יום. אין בעיה, סגור. ובזוקה. כן, אבל בעצם מה שאלון מאסק אמר, שיהיה אפשר לקנות טסלה עם ביטקוין, הוא בעצם בא ואמר, אוקיי, המטבע הזה עכשיו עובר ממטבע שהוא משמש להימורים, להשקעות בלבד, למטבע שממש משמש לקנייה ומחירה של מוצרים. העניין הוא שאנשים לא שמו לב שהוא אמר את זה, אבל זה לא ריאלי בכלל, זה יקרה אולי עוד כמה שנים, ולמה? כן. אני יכול היום לקחת מטבע אחד של ביטקוין ששווה 48,000 דולר ולקנות
רכב טסלה ששווה 48 אלף דולר, יש כזה רכב. אבל מה יקרה אם המטבע יצנח תוך יומיים ל-20 אלף דולר? אז אני קניתי בעצם רכב ב-20 אלף דולר. היום הכלכלנים הגדולים והפרופסורים הבכירים בשוקי ההון העולמיים באים ואומרים שהביטקוין נכשל במשימה העיקרית שלו להפוך למטבע, כי התנודתיות הגבוהה, המעבר הזה מ-20 אלף דולר ל-50 אלף דולר, ויכול לרדת בחזרה ל-20 אלף דולר. זה הופך אותו בעצם ללא אמין. זה הופך אותו להימור, ללא אמין בדיוק. אבל אנחנו רואים גם במניות... ולא למטבע שאפשר באמת לסחור בו. אבל גם במניות אנחנו רואים לפעמים שיש קפיצות, תנודתיות כזאת של מניות. זה לא עד כדי כך? נכון, אבל את לא הולכת וקונה רכב או קונה לחם במקולת עם מניית פייסבוק או גוגל. את קונה את זה עם כסף אמיתי שערכו משתנה מדי יום, אבל ברמה מאוד מאוד מינורית יחסית למניות או יחסית לביטקוין. וכל עוד הביטקוין לא יהפוך למטבע שהתנודתיות היומית שלו דומה לשקל או לדולר או ליורו, אי אפשר יהיה להשתמש בו כמטבע. עד אז הוא יישאר כהימור, וחשוב לי מאוד להגיד את זה לצופים שלנו, כי אנחנו שומעים את, יודעת, את כולם היום כמעט מדברים על הביטקוין, חברים, זה בגדר הימור, זה יכול לעלות, באותה מידה שזה יכול לצנוח, כי אף אחד לא יודע להסביר היום מה המחיר האמיתי שלו. טוב, השארת לנו טעם של עוד, אז אנחנו כנראה ניפגש שוב, תודה רבה לך, ארז צדוק, שיהיה לך לילה טוב. לילה טוב. וכמו בכל לילה, אנחנו רוצים לסיים את הלילה עם קצת רוח, פחות ענייני פוליטיקה, פחות קורונה, פחות אפילו ביטקוין, פסוקו של יום, ומצטרף אלינו דוקטור יעקב מאוז, החברה למתנסים, מחבר מגילה בקהילה. לילה טוב לך. יעקב, שומע טוב, אותנו? לילה טוב, שלום לכם. יופי, איזה שלום. איזה כבוד לדבר איתך שוב, אני... כבוד כן, לנו. אני שומע... שומעים מצוין אותך, כן. והפסוק שבחרת בשבילנו הוא? אז זה האמת היא כמה פסוקים מפרק ד' במגילת אסתר. הנה אתם מציגים את הפסוק עצמו, אנחנו רק נסביר מה הביא אותנו לפסוק הזה. רק נקרא אותו, רגע נקרא אותו, ויעבור מרדכי, ויעש ככל אשר ציוותה עליו אסתר. עכשיו תרחיב. כן. זהו. האמת היא, לא צריך יותר מן הפסוק הזה, שהתפתח בעצם סכסוך בהנהגה היהודית שבגולה, בגולת פרס. ובו מרדכי חושד שאסתר נמלטה לבית המלך ונחמד לה שם, אז אין שום סיבה טובה שהיא תדאג לעמה. והוא מאיים עליה ואפילו מקלל אותה, אבל קורה איזשהו נהפוך הוא, שהוא בעיניי הנהפוך הוא האמיתי של המגילה. משהו מתהפך אצל אסתר, ואז בעצם אנחנו נכנסים כאן לשתי שאלות. שאלה א', שאלה מגדרית, והשאלה השנייה היא השאלה של מנהיגות יהודית. מבחינה מגדרית בעצם אסתר נתונה בין הפטיש של מרדכי לבין הסדן של אחשוורוש. מרדכי לוחץ אותה לפעול, היא חוששת, היא יודעת שאם היא תיגש למלך מבלי להיקרא אליו, אחת דינה להמית. היא נמצאת בעצם בדילמה נוראית שבין הנאמנות השבטית שלה, לבין הנאמנות האזרחית. ואנחנו מכירים את זה, שרה, אנחנו מכירים את זה מיהודים טובים שנמצאים בזרועות השלטון של שלטונות זרים. או אחרים. כן. למשל, אני שואל את עצמי, מה מצבו של בלנקין, היום שהוא משמש כמזכיר המדינה, של ארצות הברית? כן. הוא יהודי. נכון, יש כמה וכמה יהודים סביב ביידן. הנאמנות היא באמת דבר מעניין. ומה שאתה אומר, שבעצם קורה כאן איזשהו היפוך, גם אצל אסתר וגם אצל מרדכי, כי מרדכי בעצם עושה ככל אשר ציוותה עליו אסתר. למה אגב אתה אוהב את הפסוק הזה? מפני שאנחנו בעידן שאנחנו מדברים על פמיניזם ושוויון זכויות לנשים וכדומה, ותודה לאל שאנחנו חיים בעידן הזה, אבל יש לנו כאן דוגמה מובהקת שכאשר האישה או המנהיגה נוקטת יוזמה, הדברים מסתדרים על פי כוונותיה
הוא רצונה, ואפילו מרדכי האמתני, כן, ממלא את מצוותה אחת לאחת. כן. אנחנו יכולים להרחיב בזה הרבה, ואין לנו המון זמן, אבל מה שאמרת לי ממש מתקשר לי ליום מיוחד שקורה באלף באדר, בעדות הכורדיות, בעדה הכורדית, וזה סוג של עיד אל בנת, נכון? או ממש ככה. מדהים. ראשית צריך לקרוא לזה הקהילה האשורית, או יוצא ארץ אשור, דוברי ארמית יוצא ארץ אשור, כן. יש בעצם כל ראש חודש, וראש חודש אדר על אחת כמה וכמה, שייך לעולם הנשים. אבל עוד מילה בכל זאת על העניין. ממש לסיום. של הימנעות מפלגנות. הימנעות מפלגנות היא שמביאה לנו את הישועה. ואני אומר את זה ערב הבחירות, כאשר מפלגות ופלגנות הופך להיות שם דבר. נכון. אני אומר, בוא נלמד כמה ערכים חברתיים חשובים ממגילת אסתר. זה מה שאני יכול לוגע. וממנהיגות נשית, בהחלט. דוקטור יעקב מעוז, תודה גדולה שהיית איתנו עם הפסוק היפה שהבאת, ועם המגילה שתרגמת ונמצאת באתר של החברה למתנסים. שיהיה לך לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב גם לכם, תודה גדולה שהייתם איתנו, שיהיה לכם לילה מצוין, נהיה כאן גם מחר בשעה 11, אני וכל הצוות שנמצא כאן, להתראות.